הכל עוד יסתדר, ובעזרת השם זה ממש מתאים לתקופה הזאת של הקורונה, עוד הכל יסתדר ונחזור לרחבת הריקודים. אנחנו בריקוד מעגל של, שלי כמובן, אבל שר יוסף אלידור, הוא גם מהמלחינים של השיר שלו, ומי שכתב את המילים זה יוסי בן דוד. אנחנו מתחילים עם מרכז למעגל, מרכז המעגל, פתח לאחור לפנים, סיבוב על קו המעגל, שלושה צעדים להתקדם על קו המעגל וסגירה. ושוב, אחד, שתיים, סיבוב, להתקדם בשלושה צעדים וסגירה. אנחנו עכשיו לחלק השני, קטע השני יותר נכון, צעד צימוד לאחור פעמיים, פתח סגור פתח פעמיים, במקום אחת לאחור, אחת לפנים, וכאן דריכה על ימין, הנפת שמאל, שמאל שמאל, זו חצי סיבוב החוצה עם הפנים כלפי חוץ, גב למרכז. תסתכלו שוב, פתח, סגור, פתח, לאחור ולפנים, פתח, סגור, פתח, לאחור ולפנים, דרוך, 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 צעד תימני, גב למרכז. אותו דבר אנחנו עושים במנוגד, כאשר גב למרכז, צעדי צימוד, צעד צימוד לאחור ולפנים, צעד צימוד לאחור ולפנים, במקום שמאל מאחור, במקום ימין מאחור, שוב דרך כתף שמאל, רגל ימין, ציר, צעדה תימנית. זה הקטע השני. הקטע השלישי זה הפזמון. סקל, סקל, סיכול ימין ונסיגה לאחור, ימין ימין. צעדה תימנית, עקב ימין ושתי מחיות. ממשיכים פנימה למרכז, שמאל מאחור, ימין מאחור. צעדה תימנית ימין, תוך הפניה, צעדה תימנית שמאל, פנים החוצה לאותו רעיון. סיכולים, סיכול ימין כלפי חוץ, ימין, נסיגה ימין, צעדה תימנית, שוב מחיאות ועקב, כלפי חוץ המעגל, שמאל מאחור, ימין מאחור, צעדה תימנית טו, תוך כדי הפניית כתף שמאל, וצעדה תימנית בשמאל, לחלק הקטע האחרון של הריקוד. מתחילים על קו המעגל, תח, אחת, שתיים, שתיים, אחת, שתיים, משקל, משקל. לאחור, שמאל לפנים, משקל, משקל. נחיתה על שתי הרגליים, ימין לאחור ושמאל, שמאל, אחת, עקב שמאל, לכיוון, נגד כיוון ההתקדמות. שוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לדרוך, שתיים, חמש, שש, שבע, שמונה, שמאל, שמאל, צעדה תימנית, סוף הריקוד, משקל ומשקל, וצעדה תימנית החוזר שוב. פתח, לאחור לפנים, לאט, מהר מהר, דרוך, שתיים לאחור, שתיים שלוש, שמאל, שמאל, חילוף, שתיים שלוש, ציר, ימין וכתף שמאל, סוף הריקוד. הכל עוד יסתדר. בכל זאת אני נוסע ובכל זאת מתגעגע
חיים.